שלום שודדת ים, יוצאים בעקבות האוצר האגדי? האוצר מוסתר תחת כיסא באופק. קדימה, בואי נמצא אותו. היי, מה זה? זו מפה של הבית. אולי זו מפת האוצר. הנה האגפים, ושם המדרכה, ותראי, מסומן כאן איקס. כאן קבור האוצר. נהדר, כפית, המזל התחיל להאיר לנו פנים. כן, אדוני הרב חובל. מגבון, איפה אתה? מגבון! מגבת, קרה משהו? לא יודעת, אני מחפשת את מגבון ולא מוצאת אותו בשום מקום. אל תדאגי, הוא ודאי בחוץ, משחק עם כפית. נעזור לך למצוא אותם. מזל שמתקנים את המדרכה, יהיה קל יותר לחפור. תודה שבאת לעזור. תמיד חלמתי לחפור ולמצוא אוצר קסום. אתם בטוחים שזה רעיון טוב? מעולם לא יצאנו מהחצר. אל תדאגי כפית, עדיין מוקדם, לא יראו אותנו. בואו. איפה נתחיל? צריך למצוא את הסימן. הנה הוא שם, הוא מסמל את המקום שבו קבור האוצר. קדימה, לחפור. היי, בזהירות. מצאתם משהו? לא, כלום. אנחנו חופרים במקום הנכון? כן, כאן בדיוק היה הסימן. היי, מה קורה כאן? הסימן זז, עכשיו הוא מסומן שם. מצטער. רואים? עכשיו הוא שם. זה מוזר. נכון, אבל האוצר ודאי שם. גם כאן הם אינם. היי, מה זה? מפה שצייר קובי. הוא הזמין חברים לשחק חפשו את המטמון, והאיקס מסמן את המקום שהוא תומן בו את האוצר. יש לי הרגשה שכפית ומגבון ראו את זה ויצאו לחפש את האוצר. אבל הם יודעים שאסור להם לצאת מהחצר. אבל אם הם חושבים שיש אוצר... מהר, בואו נמצא אותם. עוד מעט אני מצלצל. בואו לא נבזבז זמן. או, לא! לא יכול להיות! מה קרה? עכשיו אני מבין למה הסימן זז. זה הצל של הענף הזה שם. לעולם לא נמצא את האוצר. מצאתי משהו! באמת? הנה זה, תפוס! וואו, האוצר הזה ממש מדליק! מצאנו את האוצר! כל כך דאגנו לכם! חיפשנו אתכם, ואני עומד לצלצל בכל רגע! תראו מה מצאנו! נפלא! אבל זה האוצר שתמן קובי. הרסנו לו את המשחק? לא, זה בסדר. נטמון את האוצר בחזרה. לא כאן. אסור לקובי לשחק ברחוב. נכון, נטמון בארגז החול. אבל ה-X במפה מסומן במקום הזה? אין בעיה, נסמן X אחר. ואני אכניס את המטמון לחצר! מהר! תיזהר שלא לזדוק אותי! תזדרזו כבר מאוחר. יודעים! בבקשה. קובי ימצא את זה בקלות. כבר שבע, אני צריך לצלצל. תכו, אני כבר אסתום את הבור. תודה קפון, להתראות. להתראות. היי, חכו לי, אני הוא שצריך לצלצל. נמחוק את הסימן ונסמן אותו בדיוק על ארגז החול. זו מלאכה בשבילי. קובי יהיה מאושר למצוא מחר את המטמון. עשיתם עבודה נהדרת. תזדרזו, מהר. איזה יופי. היום משחקים מחפשים את המטמון.